לכבוד מישהו. היו הרבה הכוונות מכל מיני נואנסים. התודה אצלי הייתה מאוד בתגובה למה שהיה קצת לפני שישבנו. בית מאוד אקטיבית ואמושנל. אז ההכוונה הייתה בחזרה לחזור לתחושה, היה מאוד מאוד מאתגר, והתודה חזרה לסיפור, ואז היה עוד פעם התרה עם הצרה ושאלה, ועוד פעם כאילו שמעתי אותך מצביע חזרה לתחושה, או חזרה, או שאלה שמפנה בעצם מי אני, למי זה קורה, למי זה מופיע. Okay, בוא נשאר רגע. אז היה אמושן, נכון? כן. מה זה אמושן? תחושות ומחשבות. אוקיי. Okay. קודם כל, מה היו? מחשבות. מחשבות, תמונות, נכון? כן. זיכרונות. כן. עלו תמונות, זה ייצר מה? תחושות. תחושה. איך את יודעת שזה היה אמושן? איך את יודעת שהתחושה הייתה אמושן, רגש, אם לא קטלקת אותה כמחשבה? וכשקטלקת את התחושה הזאת, רגש, האם המחשבה רגש זה באמת התחושה? כן. ככה אפשר לבוא ולעשות את ההבדלה מהכיוון הזה. כן. הרי הלבשה, פתחנו את הלבשה, אני אגע בזה עוד פעם, זה כמו שהכסף מלביש את ה... מציג את הצדפה, או את הצדף, או הכסף מולבש על הצדף, ומציג את הצדף ככסף, נכון? איזה צדף? זה דוגמה. איזה כסף? כסף? יש צדפות שפותחים אותן, רואים כסף, נכון? צבע כסף. צבע כסף. זה נראה זוהר כמו כסף. אז הכסף הזה מולבש על הצדפה ומציג את הצדף ככסף. המחשבה אני על הבסיס של ההוויה של מי שאתם. המחשבה אני מציגה את עצמה כאני, והיא גורמת להוויה להיראות כאילו היא אני, ולא רק זה, שבעצם ההוויה לא שונה מהאני, מהמחשבה אני. נכון? זה הלבשה. עכשיו ההלבשה הזאת קורית גם מול, היא עושה את זה מכיוון אחד על מי שאתם, ובגלל שהיא מאמינה שהיא גוף, היא עושה את זה על כל תחושה פיזית. כן, הייתה הזדהות עם מחשבה, זה ייצר תחושה פיזית, נכון? אנחנו קוראים לזה רגש. רק מה, המחשבה בעצם, מה היא עשתה? היא קטלגה את התחושה, הציגה את המחשבה, רגש, נכון? כאילו היא התחושה, ולא רק כאילו היא התחושה, שהמחשבה שמתארת את הרגש, את התחושה, התחושה לא שונה מהמחשבה עצמה. רק הכל מוצג רק בעולם דמיוני של מחשבה. אני שואל, אוקיי, בואו רגע נבודד. איך זה הוכחה יש לכם שהתחושה הספציפית הזאת קוראים לה רגש? אה. אולי קוראים לה פיסטוק? הרי הקטלוג הוא נלמד, לא? הוא נרכש. רק... ההלבשה קרתה עכשיו על התחושה, אז אם כבר אני חושב שאני רגשי, כי אם אני אבדוק מי היית כשחווית רגש, או מה גרם לרגש? מה גרם? כן. האמונה באיזה סיפור ש... רגע, זה יותר מדויק. מה ראית? תמונות. תמונות. אז את היית התמונות. רק השאלה, האם החוויה שלך היא תמונה?
או התמונה הופיעה בתוך השדה של החוויה שלך. כן, תמונות הופיעו בתוכי. אז אם יש יכולת ראייה חודרת לתוך זה, ישר רואים, אוקיי, בסדר, התמונה משחקת את עצמה, מזוהה עם איזה סיפור, זה מייצר רגש, רק איפה כל זה בכלל קורה? בתוך מי? הרי התשובה תמיד תהיה בתוך עצמי. אז מי זה העצמי הזה? ותחפשו את התחושה. את התחושה. לא פרשנות של התחושה. כי גם הפרשנות הופיעה בתוך השדה של התחושה, נכון? זאת הבדלה. וגם, הרי חייבת להתעורר איזה חקירה שהיא התעניינות אפילו באשליה. אז אוקיי, המחשבה אומרת, אני בתגובה. אני חווה רגשות שליליים. אוקיי, בואי נראה מי את. איפה את מופיעה? מי רואה אותך? וכשאת נעלמת, האם אני גם נעלם? או אני נשאר, אני נמצא. החקירה הזאת חייבת להיות המשכית וחדה. וחדה, אנחנו מדברים פה על חדות. ראייה, זה נקרא ראייה חודרת. כי בעצם מי שאני הוא הרואה, והוא רואה רק את עצמו, רק הרואה הוא, הוא מקור של אור. אז כשהמחשבה לא כל כך תחוסה, האור עובר דרכה, נכון? חודר דרכה. זה אומר, יכול להיות שכל אחד היו לו רגעים שהוא ראה שהמחשבות ממש שקופות. ורגעים אחרים, המחשבה למרות שהייתה שקופה לרגע, כמו עצומת לב, התמגנתה, ואז המחשבות האלה נראו יותר ממשיות, כי הייתי בתוך חלום. רק עדיין משהו משהו העיר דרכן. זה רוצה עוד משהו לשתף מזה? או זה מבהיר מה, איך לגשת לזה? כן. היו שאלות בתוכי שהתעוררו, כמובן, להסתכל ולראות ש... בעצם מה שראיתי זה שההרגל היה כמו משהו נמשך להתרפק על על הכאב הזה, וברגע אחד כל פעם ששמעתי את ההנחיה או שהתעורר בתוכי איזה שאלה, ראיתי שאני יכולה כמו להשתמש בזה כדי כמו לחתוך, כמו להתעורר. אז הדרך לחתוך זה אפילו עכשיו, בגלל שהנוכחות נמצאת עם ידית, זה לא לזוז. ואז כמו לראות, ראייה פנימית, אתם רואים לתוך עצמכם. ואז את מזהה את התחושה. זה החותך הכי, כי זה ממשי. עכשיו, זה הסכין שהוא לא סכין. משם זה הנקודת פתיחה. אם אין את הנקודת פתיחה הזאת, הרי אין דבר יותר קל להתעורר לעצמך. כל מה שנדרש זה להיות ללא תנועה. רק מי... אני חושב שאני, מנקודת המבט של המחשבה, ינסה להיות ללא תנועה, רק זאת התנועה עצמה. לא. מי שאתם לעולם לא זז. אז אם נדרש רגע לעצור, ותזהו תחושה מיידית שנמצאת, היא שקטה, היא רואה. אז זה כמו, במקום להסתכל מפה, תסתכלו מפה. רק כאנלוגיה.
אז בעצם המילה או ההנחיה או השאלה היא בעצם אפשרה לתודעה או לחוויה של עצמי להיות יותר בהירה או עצומת לב לפחות הוסבה לחוויה ואז הסיפור נחתך. בעצם עצם השאלה או ההנחיה שהשתמשתי בה כי כמו בתוכי לא היה את ה... באותם רגעים כשהיו התמונות או שהייתה הזדהות, לא היה את הפול הזה לחתוך רק שאתה הצבעת או שאיזושהי שאלה התעוררה בתוכי וכן החוויה הייתה, אז באמת אוקיי. זה... אז בואו נלך לעוד, אל תחפשו חוויה. מה זה אומר? יהיו מצבים שהחוויה שהיא של הזדהות נראית יותר ממשית, אז פשוט תראו איזה מחשבה מופיעה באותו רגע, תבדקו רגע האם יש מחשבה, ואז תסתכלו ראייה פנימית מה אם יש מחשבה, ונניח יש מלא מחשבות, אתם יכולים לבדוק מי רואה אותם. האם מחשבה רואה את המחשבות האלה? מי זה שרואה? עכשיו, אם יש איזו תגובה, תשאלו האם זה שרואה בכלל יש לו העדפה. האם זה שרואה את התנועה בכלל מושפע מהתנועה. ברגע שאתם כבר יש לכם הבזקים של מי שאתם, תבואו עם השאלה מהכיוון של ידיעה עצמית כבר שהמחשבה לא נוגעת בכם. כן? יש פה מישהו חווה שהמחשבה משפיעה על מישהו, אז נעשה מבחן והוא יבחן את זה עכשיו אם זאת החוויה של העולם. אם יש פה מישהו שחושב שמחשבה משפיעה על עצמו, על מי שהוא באמת, על השקט. כן. כן? אוקיי, את רוצה לבחון את זה? כן. זה או כן או לא. אם את לא באמת רוצה לבחון את זה, אז איך אני יכול לעזור? אני לא יכול לעזור. זה... אלא אם את עדיין היית מעדיפה להישאר עם האמונה שהמחשבות משפיעות עלייך. אוקיי, fair enough. אני באופן אישי מרגיש שיש בי איזושהי תגובתיות, אני יכול לגעת במקום הזה שאתה מתאר, אבל יש איזה... תנועה אוטומטית, נוירוטית כזאת, שהיא לא ממש בתגובה למחשבה. אז כאילו אוטומטית. אז למה היא בתגובה? לא יודע. רק למחשבה. היא פשוט... זה לא מצליח לראות את זה. נכון, כי דיברנו שהיא מחשבה שהיא אמונה, שהיא בתת מודע, אתה לא רואה אותה, היא בתוך מאגר ויש רק תגובה אליה. אז איך עובדים עם אמונות? איך מעלים... הצהרה ושאלה זה מאוד פשוט להציף את זה. רק בוא נחדד את זה. אתה לא נוגע במקום של השקט. מי שאתה זה השקט, לעולם אתה לא יכול לעזוב את המצב הראשוני הבסיסי של עצמך. אוקיי? להתחיל להפנים, זה הנקודת מוצא של כולם. גם אם הם חושבים שהם לא, זה לא משנה את העובדה, את המציאות שאתם, זה השקט שלא משתנה, לא מושפע. כן? דיברנו על הלבשה, המחשבה הלבישה את עצמה על, על, על השקט שזה אתה, והיא מציגה עכשיו את עצמה. הנה אני,
ועכשיו היא גורמת לעצמי לראות בדיוק כמו אני, או לא שונה מאני, מהאני הזה שמציג את עצמו, אלא שהעצמי, שזה מי שאני, זה מי שאני. אז עכשיו האני הזה בא ואומר, ככה יהיר הוא בא ואומר, אני נוגע בשקט ואני יוצא מהשקט. נכון, הוא מתמזג לתוך השקט, הוא נעלם, והוא יוצא מתוך השקט ונעלם חזרה לתוך השקט. רק זה לא אתה. אתה הוא השקט. כן? עכשיו בהתחלה לתודעה קשה להכיר בזה. התודעה אומרת בתוכה, מה פתאום? אני אישיות וגוף פיזי. ואני אומר, אוקיי, זאת הטעות. תכירו בטעות. זה מחשבה. נכון, זה מחשבה שנכסה את הגוף, והיא מאמינה שהיא ישות נפרדת, ויש לחקור את הישות הנפרדת הזו. רק אתה, זה הדממה שלא משתנה. אתה לא נוגע בדממה. רק יש איזה תעתוע, מתוך הרגל, אין ידיעה עצמית של הדממה. זה כאילו המחשבה אני כשפה את הדממה, שאין לה את הידיעה העצמית. היא לא משיגה את הידיעה העצמית. מה שקורה, הכיסוי נעלם והידיעה העצמית מתגלה. אני מרגיש את הכיסוי, שזה סוג של כיסוי, שהוא כנראה סוג של אמונה. ומה, אוקיי, מה האמונה? תחזור לתגובה. אני משתדל להבהיר שאיך, איזה נקודת פתיחה תפתחו. הרי אני אשאל שאלה פשוטה. נניח אין לי מספיק חוויה מבוססת בתוך עצמי. אז אני יכול לבחור, אני גוף פיזי, המחשבות האלה גורמות סבל. אני אאמץ את הרעיון הזה, אני ההוויה שלא מושפעת משום מחשבה. ואני אדבוק ברעיון הזה. איזה רעיון יוליך אותי לסבל ואיזה רעיון יוציא אותי מהסבל? ברור שהמשפט השני שאני הוויה שלא מושפעת, זה ברור. אוקיי, אז בואו שהתודעה אם היא מפנימה את זה, אולי שזה הנקודת ייחוס הראשונה שלה. ככל שהמחשבה תהיה לה את הנחרצות, שלמרות שהמחשבה היא לא זה, רק יהיה לה את הרעיון, את המושג, שהיא כן זה, מה זה? ההוויה שלא משתנה. נכון? דיברנו על המחשבה. שהמחשבה עושה את הכיסוי. כן. המחשבה אומרת, אני גוף פיזי. אני ישות נפרדת. הנה אני. כי מישהו פה יגיד, אני ישות נפרדת, כן? אני חווה ישות נפרדת. אני אשאל אתכם, איפה אתם חווים את זה? תראו לי את הישות הזאת. אז הדבר הראשון שמישהו יעשה, הנה. אוקיי. רק זה לא חושב את זה. הגוף לא חושב שהוא ישות נפרדת. הוא לא מודע לעצמו. אוקיי, זה שמודע לגוף. תפנו, תסתכלו עכשיו, כולם ביחד, פנימה, תחפשו את מה שאתם קוראים אישיות פרטית. תחפשו מה אתם תנו בגוף, איפה שאתם רוצים, רק פנימה. כל המבט פנימה, לתוך הראש, תחפשו מישהו אישי, אישיות, אני. תראו מה אתם באמת חשים, לא חושבים, חשים. הדבר היחידי שאני יכול זה איזושהי תגובתיות אוטומטית שקיימת. תגובתיות היא אוטומטית. מאז ומתמיד ו... רגע, חווית אותה? אני חווה אותה... עכשיו? גם, כן. אוקיי, בוא נבדוק. תתבונן לתוך התגובתיות. או תתאר לי
ולעצמך איפה היא נמצאת? היא תמיד באה מהאזור הזה, בגוף. יופי, אוקיי. אז אתה מזהה עכשיו, אל תזוז. תסתכל עם העיניים פנימה לתוך הגוף. לתוך האזור הזה. בלי דיבור פנימי, זה אומר תנוע עם עצומת לב. כמו שהעיניים מסתכלות על חפץ שזז, תנוע רק לחוש. תנה? כן. יופי. עכשיו, תסתכל ותראה, תחפש בתוך החלל, בפנים. לא יותר בגוף, אם יש מחשבה. או תחפש אם יש תגובתיות שהיא מנטלית. חפש אותה. מה אתה רואה? אני רואה אנרגיה. איך? אני... אוקיי, אתה זז, אל תזוז פיזית. אוקיי. איפה אתה רואה את האנרגיה? תסתכל עם הראייה פנימית. איפה אתה רואה את האנרגיה? או איך אתה רואה אותה בעצם? אני חש אותה. אוקיי. אוקיי, ויש... ואז תבדוק אם יש מחשבות. תעזוב את האנרגיה, תבדוק אם יש מחשבות. אתה רואה מחשבה? לא. אז מה אתה רואה? אותך. כן, רק אתה נמצא מאחורה, לא? כשאתה רואה כבר... כשבאמת הסתכלת, ראית אותי או העיניים המשיכו לראות אובייקט? שאלה? העיניים מסתכלות, נכון? כן. יופי. עכשיו תסתכל מאחורי העיניים, לתוך הראש. כולם מוזמנים לעקוב אחרי ההנחיה, כן? לתוך הראש. רק לא לדמיין שום דבר, תסתכל פנימה ותראה אם יש מחשבה. תדווח אם יש מחשבה, בלי לזוז. אתה מסתכל פנימה? כן. יש מחשבה? לא. אז מה אתה רואה? הרואה גם חש. זה תחושה. מה זה? אתה מחפש מחשבה לתאר את זה?